רואה החשבון אהוד רסאבי, נשיא להב, לשכת ארגוני העצמאים והעסקים בישראל, שלום לך. שלום וערב טוב. לצדך עינב קבלה, מנהלת האגף לאיגוד מקצועי בהסתדרות, שלום גם לך. ערב טוב. פה באולפן עורך הדין נחום פיינברג, שלום לך. שלום, מומחה לדיני נזיקים, והפרופסור רפי אלדור, מומחה לניהול סיכונים מהמרכז הבינתחומי הרצליה. ערב טוב. איתך אנחנו תכף נדבר על מדד הפחד, שישנו דבר כזה, גם אם לא ידעתם. אהוד רסאבי, נשיא להב, בוא דבר איתנו באמת על המשבר הגדול, ועודד שחר נגע בנקודה הזאת והיא מעניינת. נקבע איזשהו מרחק שרירותי, מישהו ישב, איזשהו פקיד ישב וקבע שעד 40 קילומטרים יפוצו עסקים וכו'. אבל סתם דוגמה, פארק גדול על יד ראשון לציון שהוא ממוקם 80 קילומטרים מעזה, אף אחד לא הולך לשם כי הוא נמצא בקו האש ולא פעם נופלים שם או... כי האזרחים לא צריכים להישאר מבולבלים. זה בטוח, זה בטוח. פרופסור רפי אלדור, אנחנו עוברים אליך לנסות ולהבין מהו מדד הפחד ומה מדד הפחד בישראל. מדד הפחד זה סוג של מדידה, מדד שהוא בינלאומי, נכון? אנחנו משווים את עצמנו למדינות אחרות. נכון. אוקיי. בישראל הוא די נמוך, גם עכשיו הוא נמוך. מה זה נמוך? בוא תסביר לנו בכלל איך מודדים את זה. שואלים אנשים, אתה מפחד, אתה לא מפחד? אז מודדים את זה דרך מחירי פוליסות ביטוח בבורסה. מה זאת אומרת פוליסות ביטוח בבורסה? ככל שהמצב יותר מסוכן, המחיר של הפוליסה יותר יקר. ולכן, כרגע מחירי הפוליסות נמוכים היסטורית, הם בערך 10 נקודות, לעומת ממוצע של 20 ב-20 שנה האחרונות, ולעומת מצב של פחד גדול, שזה 40. איפה יש פחד גדול? במשבר של 2008 היה פחד גדול, פחד פיננסי גדול, אז בישראל זה היה 40, בארצות הברית 80, והיום בישראל זה 10, בארצות הברית זה 11. ישראל היום, אנחנו יותר רגועים מארצות הברית, שלכאורה שם מה בדיוק קורה? אפשר לראות את זה גם במטבע החוץ. המטבע החוץ שלנו 3.42 ונשאר כפי שהוא. איך תסביר את זה? תראה, אנחנו בסוג של מערכה, מלחמה, יש פה חוסר, לא חוסר יציבות, זה חוסר ודאות כרגע לגבי מה שקורה. ובכל זאת, אתה יודע, המדינה בשלה, העסקים בשלהם, למעט אותם עסקים שאנחנו רואים, ויכול להיות שכן תהיה לזה השלכה על הכלכלה באיזשהו אופן, אבל כרגע הכלכלה בשלה, שום דבר, מה קורה בבורסה? מה קורה במקומות שיש בהם ספקולציות? למעשה, מדד הפחד משקף לנו את ציפיות המשקיעים, מה יקרה בבורסה. ציפיות המשקיעים הם כרגע שהמלחמה תיגמר בטווח הקצר ותהיה לה השפעה ברת חלוף. זאת אומרת, אנחנו מצאנו שבמחקר אחר של טרור בתקופה ארוכה, למשל האינתיפאדה הייתה לו השפעה חזקה על הכלכלה, או מגה פיגוע כמו ספטמבר 11 הייתה לו השפעה חזקה על הכלכלה. אבל אם המלחמה היא ברת חלוף של תוך שבוע-שבועיים, אז זה לא השפעה קטנה. מבחינת הנושאים שדיברו כאן מקודם, ההוצאה הציבורית יש 3 מיליארד, אבל הפוטנציאל של הפסד התוצר יהיה כפול מזה, 6 או 7 מיליארד, 10 מיליארד. תגיד לי, אין פה שום דבר שנוגע למשל לתחושות הציבור, איך הציבור חש, זה לא ממש חשוב למדד הזה? המדד הזה מודד את, כמו שאמרתי, את כמה עולה לבטח את רמת 1,400 בבורסה. עולה מעט מאוד, כי לא חושבים שהם 1,400 זה ירד. כן. שאלה מהקהל שמגיעה מהבית עכשיו, להשקיע בבורסה או לא להשקיע בבורסה? זו שאלה התחתונה. אני אומר לכם כרגע, המדד הזה יורד, ועכשיו הוא נמוך מאוד, אחרי שיש אופטימיות רבה בבורסה, אחרי שתקופה של עליות, אחרי שהריביות נעשו מאוד מאוד נמוכות, וכל המחירים של בתים, נכסים, הכל עלה, וכרגע זה גבוה. רגע, מה הייתה התשובה? עודד, אתה פרשן, תן לי פרשנות. הוא היה חבר ועדת בייסקי, והוא אמר לי בחוג למנהל עסקים, הוא אמר, לעולם אל תיתן עצות חינם, ואחרי זה יש לזה גם תיאוריה שלמה שאין לנו... רמז הוא נתן לנו, אתה פה, אתה יודע, אתה פה, אתה לפרט, רגע, יש מישהו אחר שאמר, אם תיתן מחיר, אל תגיד 200, אם תגיד 200, אל תגיד מחיר, משהו שאיזה פלאג נאמבר אתה צריך. כן. לא, אבל אתה יודע, אבל בסך הכל ההשפעה, אתה הזכרת 10 מיליארד הפסד תוצר. בוא'נה, התוצר שלנו זה 1,100 מיליארד. אז אנחנו כלכלית, כרגע, אנחנו ממש לא בבעיה. יש לנו כלכלה חזקה. כרגע. טוב, חברים, בוא נקווה שבאמת, עודד, כמו שהתחלת את הדיון, הלב ייפתח ואיתו גם הכיס ותזרים המזומנים, כי באמת צריך לעזור לכל אלה שנפגעו בסיטואציה הזאת. מה עושים הדולרים שקנינו? זה יעזור גם לכלכלה. עכשיו הוא נזכר, תמיד הוא שואל מה עם הדולרים שלו. בסדר, טוב, תודה רבה לכולכם על האינפורמציה, תודה לכם גם בתל אביב. עכשיו אנחנו חוזרים לשגרה היומיומית בינתיים במערכה.